שלום, אני עידית הלוי, אני שחר חברוני. וביחד פיתחנו פלטפורמת ספרים דיגיטליים בהשראת אמזון קינדל. הפלטפורמה שלנו בעצם מאפשרת לרכוש ספרים אלקטרוניים, לקרוא את הספרים שנרכשו על ידי הלקוחות ולעשות חיפוש נרחב בקטלוג שלנו עם תמיכה בכל מיני סוגי יוזרים, אם זה באדמין, אם זה ביוזרים רגילים, רשומים, ואם זה בגסטס. אוקיי, אז זה בעצם דף הבית שלנו. ניתן לראות שבעצם חלק מהאתר נגיש גם למשתמשים אנונימיים, לא מחוברים. כעת אני אדגים את ההתחברות, אז נלחץ על הכפתור לוגין, יש אפשרות להירשם דרך הקישור הזה כאן, אז נרשם. בעצם היוזרניים והאימייל, שניהם צריכים להיות ייחודיים. כרגע הכנסתי יוזרניים שכבר קיים, וגם אימייל שכבר קיים, כדי להראות לכם את הוולידציה, אה, ואכן הוולידציה עובדת. אז נתחבר, נשנה את הפרטים, ונרשם. רג'יסטר. הנה רואים שההרשמה נעשתה בהצלחה, אז נתחבר. כעת התחברנו, ניתן לראות בעצם שנוספו לנו שני כפתורים. בעצם הלוגין נהפך ללוגאוט, ונוסף לנו ה-My Library, שזה בעצם מראה את קטלוג הספרים שהמשתמש רכש. זה בעצם דף הבית, אפשר לראות זה מחולק לפי אזורים. יש לנו את ה-New Arrivals, ספרים חדשים שנוספו, ספרים הכי פופולריים, שזה לפי חוות דעת של משתמשים, ו-Features Book, שזה מספר ספרים מוגבל. שקיימים במאגר, ואם המשתמש רוצה להמשיך ולחקור, הוא יכול ללחוץ על זה וללכת לעמוד החיפוש. בעמוד החיפוש יש לך אפשרות לדפדף ולראות את כל הספרים. בנוסף, יש לך אפשרות למיין לפי קטגוריות ולפי לפי keyword של טייטל או author. למשל, נעשה פנטזי, ניתן לראות ספרים רק של פנטזי. ואם אנחנו רוצים לראות פרטים על הספר, אז אנחנו לוחצים על הכפתור view, כאן ניתן לראות את השם, את המחבר, description, המחיר, הפעולות השונות שניתן לעשות על הספר, ואפשר לראות reviews, חוות דעת של המשתמשים שקראו את הספר ורכשו אותו. אוקיי, עכשיו אני בעצם אראה מה האדמין יכול לעשות, איזה פעולות הוא יכול לעשות על הדאטאבייס. על מנת להראות את זה, אני אתנתק מהמשתמש הרגיל ואתחבר למשתמש השמור של האדמין. אוקיי, ניתן לראות שנוסף כאן כפתור חדש שמאפשר לנו לעשות Manage Users ו-Manage Books. אני אציג את Manage Users קודם. רואים את הפרטים של המשתמשים. יש לנו שני פעולות, או להפוך משתמש ללא פעיל, או להפוך משתמש לאדמין. אם אני הופכת משתמש לא פעיל, זה עושה אותו inactive, ואם אני הופכת אותו לאדמין, זה הופך אותו לאדמין. כמובן זה משפיע גם על ההרשאות ועל הכל. נלך ל-Manage Books. Manage Books יש אפשרות להוסיף ספר. למשל, נוסיף את זה. כמובן שעל כל הטופס יש לנו גם ולידציה, כאן נדרש. אנחנו מוסיפים. האנטבוק, הוא מודיע לנו שהספר נוסף בהצלחה, ניתן לראות אותו כאן, ניתן לראות צפות בתמונה, ניתן לערוך את הספר, ובנוסף ניתן גם למחוק את הספר. ואם אנחנו רוצים, אפשר גם לצפות בספר. בנוסף לכך, חלק מהפעולות של האדמין זה גם שהוא יכול לעשות הרשאה של ה-reviews. אז כשאנחנו רואים באדמין יש לנו גם את הכפתור הזה.
שמאפשר לנו למחוק תגובות שהאדמין חושב שזה לא מתאים. וכרגע שחר תמשיך להציג. אוקיי, אז אני בעצם אציג לנו את ה-flow של user, אם זה guest או לקוח רשום. אז בעצם אני עכשיו בתור הוראה אחת יכולה להיכנס לספר מסוים, לקרוא ביקורות שונות עליו ולהוסיף אותו לעגלה שלי. ברגע שאני מוסיפה ספר לעגלה, אני עוברת לדף הרכישות שלי בעצם. אני יכולה מכאן לחזור לעמוד הצפייה של הספר, אני יכולה להסיר אותו מהעגלה, אני יכולה גם להעביר אותו ישר לדף המועדפים שלי. ואנחנו רואים שיש לי למטה ספרים מומלצים. האלגוריתם בעצם להמלצה על ספרים היא, אנחנו רואים איזה ספרים הלקוח הוסיף לעגלה. לפי קטגוריות אנחנו נמליץ לו על ספרים באותה קטגוריה מומלצת. כמו כן, אם יש איזשהו ספר שהלקוח הוסיף לרשימת מועדפים שלו, גם עליו אנחנו נמליץ לו כאן. ואם הלקוח רשום, אנחנו גם נלך להיסטוריית הרכישות שלו, נראה ספרים שהוא אהב ונמליץ לו גם על ספרים דומים. נניח עכשיו אני אוסיף עוד איזשהו ספר לעגלה שלי, ואני יכולה ללכת ל-wish list, לרשימת המועדפים שלי. כרגע הרשימה שלי ריקה. אני יכולה להוסיף איזשהו ספר לרשימת המועדפים, וגם כאן אני יכולה לשלוח אותו לעגלה בכיוון ההפוך, לנקות את כל הרשימה, להמשיך בשופינג. נגיד עכשיו אני אשלח אותו אל העגלה, הוא ייעלם לי מה-wish list ובהתאם יתווסף לי פה ברשימה. את הרשימה שלי של העגלה וגם של ה-wish list בהתאם אני יכולה למיין לפי או מחיר או שם הספר. ועכשיו, במידה ואני רוצה לרכוש, אני לא יכולה לרכוש ספרים כל עוד אני לא לקוח רשום. לכן, במידה ואני רוצה להמשיך לסיום הזמנה, אני אצטרך להיכנס ולהתחבר באיזשהו לוגין מסוים. אני אתחבר עם היוזר שעידית עכשיו יצרה. אנחנו רואים שהוא מזהה אותי, ואנחנו נלך לעגלה. אנחנו נראה שהוא בעצם שמר על העגלה שהייתה לנו בתור גסט, הוא ממש המיר אותה להיות אובייקטים בעגלה של יוזר רשום. כמובן שאם יש לי בעגלה איזשהו ספר או איזשהו מוצר שנרכש כבר על ידי אותו יוזר רשום, הוא ייעלם לי מהעגלה, אנחנו נדגים את זה עוד מעט. עכשיו אני יכולה לעבור לפרצ'ס, וכאן אני אמלא פרטים של אותו לקוח. יש גם כאן ולידציות על כל אחד מהשדות. בכרטיס האשראי אנחנו פשוט נצטרך להכניס 16 ספרות, ומבחינת התאריך גם אנחנו נצטרך להיות בפורמט של תאריך חוקי, וגם לא מספיק שהתאריך עצמו חוקי, אלא אנחנו צריכים שגם הכרטיס אשראי עצמו יהיה בתוקף, אז עדיין זה לא תאריך חוקי. ויש לנו אפשרות לשמור את פרטי כרטיס האשראי של אותו משתמש. במידה ואותו לקוח בחר לשמור את פרטי כרטיס האשראי שלו, אנחנו שומרים את השם, את מספר כרטיס האשראי ואת התאריך. את ה-CVV עצמו אנחנו לא שומרים כדי לא לפגוע בפרטיות של לקוחות. עכשיו אנחנו נראה שבדיוק שלושת הספרים שהיו לי בעגלה התווספו. אני יכולה על אותם ספרים שעכשיו קניתי להוסיף ביקורת. השדה היחיד שמנדטורי פה בשביל להוסיף ביקורת הוא בעצם השדה של הניקוד עצמו. אני יכולה גם להוסיף איזשהו כיתוב כלשהו. ועכשיו, אם אני אלך למסך בית שלי חזרה, לתוך אותו ספר,
אנחנו קודם כל נוכל לראות שהספר הזה כבר נרכש, ושאין לי אפשרות להוסיף אותו לעגלת הקניות שלי, או למועדפים. ואנחנו נוכל לראות גם פה את הביקורת שכתבנו. כמובן שהניקוד שנתנו לספר גם מתווסף לחישוב הממוצע של הניקוד הכללי של הספר. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות זה לקרוא ספר, אנחנו נוכל להיכנס אליו וממש לדפדף מבפנים, לקרוא את הספר על עצמו, אנחנו גם נוכל להוריד אותו למחשב, ואלה הפעולות הכלליות שאנחנו יכולים לעשות בתור יוזר רשום. כאן תוכלו לראות את המידע בעצם על הפלטפורמה שלנו, וזהו, מקוות שנהניתם ושאהבתם. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה.